לחשוב שעד עכשיו הרגשתי שאני תמיד נדחק הצידה, אבל עכשיו סוף סוף כולם יבינו שאני יכול גם כן לבלוט. כמה ראשים הסתובבו, כולם יכירו כאן את שמי, ורעש יעשו בשביל קטן כמותי. את הזרקור הזה לא יגנבו לי. עכשיו אני הכוכב, זה קומיקס, מה זה ישן? ניסבי זה העניין, הבוריטו כאן על חשבוני. רק הביטו, אתם ממש תופתעו, להתודו אחר כך כי... ועכשיו התור שלי, אז הריאו לי כבודי, וכולם יכירו בי, מוכן בו לשלוט, אני אלוקס. לעזור לאחרים זה לא אומר תמיד לדהור קדימה, או להיות הכוכב. הרעיון כאן בפשטות הוא קבלת אחריות, וכך עושה רעשן. כדי לזכות במלוכה, שפר את הממלכה שלך. לא בבת אחת, זאת עבודה קשה. לפתור כל בעיה בטריקים, זה לא יצליח. רק מאמץ אמיתי. אתה צודק בהחלט, אני צריך בו לתת עוד יותר ויותר מעצמי. אם אצליח עכשיו, אהיה הכוכב, להתודו אחר כך כי... הוא יהיה. Shine!